שלום. ראיתם פעם זוג שהתחתן לפני שבוע? איך הם נראים? זה מקסים רק להסתכל עליהם. אתה רואה את הלבבות באוויר, אתה רואה את הברק בעיניים, אתה רואה את החשמל שעובר ביניהם. זה נורא יפה לראות את זה. אבל בעיניי יש משהו הרבה יותר יפה. סבא וסבתא שלי, הם חגגו לפני איזה זמן 60 שנות נישואים. וסבתא שלי מאוד אוהבת לשתות קפה. ובגלל שהיא אישה שקצת חולת לב, היה לה קצת קשיים, תמיד שהייתה רוצה, הייתה מבקשת מסבא שלי, מנחם, אתה יכול בבקשה לעשות לי כוס קפה? עכשיו, זה לא היה קורה פעם ביום. זה היה קורה 5, 10, 12 פעמים ביום. וסבא שלי אף פעם לא היה אומר לה לא. וגם כשהוא היה באמצע משהו, תמיד היה קם והולך ומכין לה כוס קפה. להגיד שהיה שם איזה רומנטיקה וברק וחשמל באוויר? לא. אבל הייתה שם אהבה גדולה, יצוקה, עמוקה, והייתה שם מחויבות של בן אדם שדואג למישהו אחר, גם כשעכשיו לא הכי בא לו, גם כשקצת קשה ומתחשק לו בדיוק לעשות משהו אחר. אני חושבת שהרבה אנשים יכולים לחוות את הדבר הזה בתור הורים. מה אתה עושה אם בשלוש בלילה, וזה סיפור מהלילה האחרון, התינוקת שלך מתחילה לבכות? למה? כי נפל לה המוצץ, הוא זזה לה השמיכה. באמת שאין לך כוח ואין לך חשק להוציא את עצמך מהפוך, בפרט שרק לפני שעה נכנסת אליו. אבל זאת הילדה שלך, ואתה אבא שלה, והיא בוכה, אז תקה. ואתה משתדל לא להתנגש במשקופים, ולפעמים אתה צריך להפעיל ווייז רק בשביל להגיע עד החדר שלה, ואתה ניגש ואתה נותן לה את המוצץ, ואתה נותן לה איזה ליטוף קטן ונשיקה, והיא חוזרת לישון. אין פה התלהבות, אין פה חשק, אין פה כיף, אבל יש פה אהבה ויש פה מחויבות למישהו שקשור אליך, שתלוי בך ואתה רוצה לדאוג לו. הנקודה הזאת של המחויבות, זו נקודה שבעולם המודרני היא הולכת וקצת מתערערת. תראו הרבה מאוד אנשים שהתחילו משהו מסוים, די מהר משתעממים ממנו ולא מרגישים מחויבות. יש שם תופעה שהרבה מאוד אנשים שהתחילו ללמוד באוניברסיטה פסיכולוגיה, משפטים, פתאום אחרי סמסטר אחד הוא מחליט, לא בא לי על זה, אני עובר למחשבים. ממחשבים קופץ לעבודה סוציאלית, מעבודה סוציאלית לאדריכלות. הזמן חולף בינתיים, יש לזה מחירים, ובאדם כל הזמן מזפזפ. כמה אנשים אתם מכירים שנמצאים באותו מקום עבודה 5 שנים, 10 שנים, 30 שנה? זה כבר הולך ופוחת. אנשים כל הזמן עוברים מעבודה לעבודה. אנשים רגילים כל הזמן להחליף את הסלון, את התסרוקת, את הריהוט בבית, את המכונית, שלא לדבר על הטלפון הסלולרי. היום אתה כבר לא מחויב לשום דבר. אם אתם עוד זוכרים את התקופה שכשהיית קונה טלפון, היית צריך להתחייב לחברת הסלולר ל-36 חודשים, אתה זוכר את זה? אם התחלת עם אורנג', היית משלם כנסות ויוצאת לך הנשמה בשביל לעבור לסלקום, היום אתה מרים טלפון, ופעמיים ביום אתה יכול לעבור מחברה לחברה, כולם משרתים אותך. הכל לזכותך, אתה לא מחויב לאף אחד, ואין ספק שיש בזה גם צד טוב, בתחרותיות הזאת, בזה שבן אדם באמת מחפש מה שטוב, מה שנכון, מה שמשתלם בשבילו. אבל צריך לדעת שלזיפזופ הזה, יש גם מחיר גבוה. אתה רואה את זה למשל, במקום הזוגי. היום זוגיות זה דבר שהיא הרבה יותר קצר טווח. אם פעם לאנשים היה ברור זוגיות, אהבה זה לכל החיים, היום כבר מראש, שאם מתחתנים, כשלא ברור מה הולך לקרות עם זה, כמות הגירושין, בארצות הברית זה מגיע ל-50%. בישראל אנחנו קצת אחריהם 37%, שזה מספרים מבהילים. וזה אנשים שלא מזמן עמדו תחת החופה במבט מאוהב בעיניים, תוך איזשהו זמן, ויש לזה הרבה סיבות. אבל זאת אחת מהן, זה קצת פחות נראה, קצת קשה, אתה עושה רפרש, אתה עושה נקסט, אתה תחפש את הבאה בתור, שלא לדבר על אלה שמראש לא נכנסים למקום הזה, לא רוצים להתחתן, כי יש כזה הצע, אתה נכנס לאתר היכרויות ברשת, אתה מגלה 60,000 אופציות. למה שתתמסר ותלך עד הסוף על משהו אחד, כשיש לך עוד 3,000 דייטים אופציונליים בתור? אתה לא מתמסר, אתה לא מתחייב, ויש מחקרים שמראים, כשבן אדם יושב מול מסך עם השלט ביד, כמה פעמים בדקה הוא לוחץ עליו? זה יכול להגיע ל-30 או 40 או 50 פעמים. אתם מכירים את אלה שנכנסים לרדיו ומבלים את כל הנסיעה בלהעביר ערוצים, הם כבר גמרו את הסקאלה, חוזרים מההתחלה, הם לא הולכים על משהו אחד. אין התמסרות, אין קביעות, אין מחויבות.
יש בזה יתרונות שאתה מחפש את המקום המסוים שלך, אבל בלי לשים לב זה הפך לסוג של מחלה של הדור שלנו. הייתי פעם קריקטורה מקסימה שרואים שם זוג קשישים. חגגו ככה עשרות שנות נישואים. ושואלים אותם, תגידו, איך אתם החזקתם מעמד כל כך הרבה שנים ביחד? אז הקשישה אומרת, אנחנו פשוט שייכים לדור שבו לא היו מחליפים כל דבר, אלא היו מתקנים. היום כשאתה בא לחנות ואתה אומר, תקלקל לי המערכת סטריאו, הטוסטר, הטלפון, מה יגידו לך? אז אומר, אנחנו לא מתקנים דבר כזה, בוא תחליף, נשדרג לך ליותר טוב בכך וכך תשלומים, לך על משהו יותר חדש. לא מנסים לתקן, להתמודד, כי אתה כבר לא מחויב לשום דבר. בעולם של אמונה, יש מקום חשוב לנושא של המחויבות. זה נכון שאנחנו תמיד רוצים להבין, להעמיק, להתחבר, אבל זה לא תלוי בזה. כי אתה עוסק בדברים שהם גדולים ממך, אתה עוסק בתורה, אתה עוסק במשהו אלוקי שהוא גדול עלינו, שהוא מעבר להבנה, לחשיבה, לתפיסה שלנו. ואתה יודע שאתה מחויב אליו ואתה הולך איתו, גם כשלא תמיד בא לך, גם כשלא תמיד יש לנו חשק, כי כמו בכל הדברים המשמעותיים בחיים, באהבה זוגית, באהבת הורים לילדים, בהתמסרות למדינה, למשהו שאתה מאמין בו, גם כשקשה, כשלא בא, ויש לך פה את השלט שאולי אתה יכול לזבזפ למשהו אחר, אבל יש לך אהבה, יש לך אחריות ויש לך מחויבות לדבר. והמחויבות הזאת, בפרט שאנחנו עוסקים פה באמונה, בתורה, באלוקים, היא בנויה על נקודה מאוד חשובה של אמון. אנחנו רוצים, ואנחנו יכולים לראות דוגמה לזה, בכל מיני סיטואציות בחיים, עד כמה האמון הזה, זה מה שמנחה אותנו וגורם לנו להתחייב. ישבתם בקופת חולים בזמן האחרון, בחורף, יש עכשיו הרבה שפעות שעוברות מאחד לשני, ובן אדם מגיע לקופת חולים, והרופא בודק אותו ואומר, יש פה איזה חרחור בריאות, אדוני אתה סובל מדלקת ריאות, 10 ימים, אתה צריך לקחת את הכדורים האלה, הכחולים, לפני האוכל, 3 פעמים ביום, ועוד את הכדור הזה פעם אחת לפני השינה. מה דעתכם על אדם שיגיד לרופא, דוקטור, למה 3 פעמים? אי אפשר להסתפק בפעמיים ביום, ולפני האוכל זה לא נוח, אני נורא רוצה לאכול, אז אפשר אחרי הארוחה. ועוד כדור אחד לפני השינה, אני כבר גמור, אפשר לעשות אותו בבוקר? למה זה קריטי וגם הצבע הזה של הכחול, תעשו לבן, נקי כזה. יגיד לו הרופא, אדוני, אתה תמות 7 פעמים מדלקת ריאות לפני שתקבל תשובה לכל השאלות שלך. יש סיבה לכל מה שאמרתי. אתה רוצה לדעת מה היא? לא פרובלם. תלמד רפואה 7 שנים, תעשה התמחות, תקרא את המחקרים. לא סתם עשו את הדברים האלה. זו תוצאה של שנים של עבודה, של מחקרים, של בדיקות, של רופאים, של ניסויים. ואדם נורמלי, אדם שבריאותו חשובה לו, מגיע לרופא כי הוא מאמין בו. כי הוא יודע שהוא רוצה את טובתך והוא יודע מה הוא אומר. אז אתה הולך איתו. יש לי חבר שקנה לו מזמן אקווריום. והמוכר נתן לו הוראות. הוא שם שם דגים, קוראים להם ציקלידים. אתה צריך לשים על 28 מעלות הטמפרטורה. יש שם איזו מערכת שמחממת. ולתת להם אוכל כל יום, פעם בשבוע לתת יותר, פחות. הבן אדם שם את הדגים באקווריום, הוא נוגע במים, הוא אומר, בוא נע, 28 מעלות זה נורא קר, מסכנים. אלא ל-35. במקום לתת אוכל פעם ביום, הוא ראה שהם מאוד רוצים, נתן להם 3 פעמים ביום. תוך שבוע, כל הדגים היו זיכרונם לברכה, אלה שלא מתו מהמרק דגים שהוא עשה שם. תשמע, אתה קונה פה משהו, אתה הולך על איזה דבר, תן אמון במי שבאמת מבין, בפרט שהוא לטובתך. כשאנחנו מקיימים מצוות, כשאנחנו מתחברים לדרך של אמונה, יש לנו פה אמון. גם כשאנחנו לא מבינים, גם כשזה קשה, יש אמון שמוליד פה איזושהי מחויבות. כמובן שעל גבי זה אנחנו רוצים להעמיק, להבין את הפשר, וזה בדיוק הסוד המופלא של המשפט המפורסם, נעשה ונשמע. הקומה הראשונה זאת העשייה. עוד לפני שהבנתי, עוד לפני שאני יודע למה, כי יש לי פה אמון ומחויבות. על גבי זה, תמיד אנחנו חותרים להוסיף את הקומה של הנשמה, את ההבנה, את הפשר, את ההזדהות עם הדברים, ומי שזוכה להכיר, לטעום את העומק, כל מצווה, כל מעשה שההלכה מדברת עליו, יש בו עומק אינסופי של טעמים, של מצוות, של משמעויות, מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית, אבל אנחנו לא מקיימים רק כי הבנו. אנחנו מקיימים קודם כל כי אנחנו מחויבים וכי אנחנו מאמינים. נעשה ונשמע. להתראות.